היי לכולם, אז אנחנו פה במסע שנתי ע"ב מסע ירושלים. אני מאחלת לכולנו בהצלחה, אוהבת. טוב, היי לכולם, אנחנו עכשיו עוד בירושלים, כאילו עוד שעתיים. אוקיי? קצות. אוקיי, אנחנו בירושלים, עוד שעתיים, שעה וחצי נראה לי. וניפגש כשנהיה, לא, אנחנו עוצרים באמצע ואז ניפגש בירושלים. טוב, שלום לכולם, אנחנו בדרך, עדיין בדרך. עוד נראה לי 40 דקות אנחנו עוצרים. תגיד ברמות. אני יכול לאכול את זה. היי לכולם. זה נחמד. תודה. טוב, אנחנו הגענו, עכשיו אנחנו איפה? בקסטל? כן. איפה אנחנו? בקסטל? בקסטל, אחי, בקסטל. אוקיי, והנה כל שאר הכיתות. ואנחנו עכשיו נכנסים לראות סרט, ואז אנחנו ניפגש. ואני עם של, והנה לירון, ויאללה ניפגש. גם יש מצלמה שלו שלה. ביוש! אסור לרדת מלוחות העץ. טוב חברים, הגענו לאיזה מנהרה. אין לי מושג מה זה. כן. בווידאו? כן. שלום לכולם. שלום. טוב, כן, שלום לכולם. הנה אבישג ואלינור היפות. הנה קים, מיכל ואמילי. עכשיו פה אנחנו רואים סרט. אוקיי? פה אנחנו רואים סרט. הנה יאי כהן וגל, הנה אריאל המהממת. הדרך בה עליתם הייתה דרכה. אתם מוזמנים לצפות בסיפורה. זה הגוב. עכשיו יראו את הגוב. הדיבורים ביניכם חבל, אתם מחמיאים ומחמיאים לאחרים. רקורדינג. טוב, שלום לכולם, זה הבוקר. היי לכולם. זה הבוקר. היום אנחנו בכותל. אנחנו היום נוסעים לכותל, ועכשיו ארוחת בוקר וניפגש. ביי לכולם. זאת טענה מהממת. זאת אני. זהו. אוקיי, ליאל יש יום הולדת, והיום יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לליאל. חבר'ה, לקחתי לאן את המצלמה. שלום לבלוג של אנה. אנחנו פה עכשיו הולכים לעיר דוד, נעדכן אתכם איך היה, ובוקר טוב לכולם והמשך יום טוב. טוב, היי לכולם, אנחנו עכשיו הגענו לכותל. המערבי. אוקיי. כן, אנחנו נכנסים ואז ניפגש. טוב, שלום לכולם. עכשיו אנחנו נכנסנו למערכת המים. אוקיי. חבר'ה, תקשיבו לרג'ה. זה נקרא ביל וורן. עכשיו אנחנו יורדים. זה מפחיד. וואו, זה ממש מפחיד. אוקיי, ככה זה נראה אבל. זה ממש יפה, מדהים, מקסים. אוקיי, הנה. ככה זה נראה. אוקיי, עכשיו אנחנו נכנסים. וואו. אני מרגישה. טוב חברים, עכשיו יש לנו ירידה ממש מפחידה. כן, והנה רואים מאחוריי. חבר'ה יורדים. וניפגש. אתה מתקדמת. ממש צפוף פה. הנה המדריך. ממש צפוף פה. המדריך, אנחנו לא בקצב בכלל. וניפגש. טוב. הנה אנחנו. מיכל, נפל? וניפגש. טוב, היי לכולם, הנה הכותל. אוקיי, והיו לנו עכשיו צמידים. ועכשיו אנחנו נכנסים למנהרות הכותל. מקווה שרואים. בוא, זה סרטון לבלוג. שלום לכולם. שלום לכולם. יש לי הולדת היום, יום הולדת, מזל טוב. מכל ג' 4 מזל טוב.
טוב חברים, אנחנו נכנסנו עכשיו למנהרות, נראה פה סרט. זה הוולוג שלנו, רועי. הוולוג? שלום ולוג. טוב חברים, אנחנו עכשיו במנהרה הזאת. אני לחצתי בטעות על הכפתור הזה שם. תביא להגיד שלום. נו, אני בטעות לחצתי על הכפתור הזה ואסור. זה אומר שיבואו להציל אותנו. באמת, לא ללחוץ כאן, לא ללחוץ. אסור ללחוץ. שלום. למי זה אבל? זה ליוטיוב. לא, ביי יוטיוב. טוב, עכשיו אנחנו נכנסנו למרכז שרשרת מנהרות, רואים פה סרט וכנראה נמשיך, אז נתעדכן. טוב, הנה עכשיו יש לנו פה שואה, והנה בתרבנאי. סערת רגשות, אין סוף מאוד, והמון שאלות. הנה אני ומון. ידעתי שהיהודים שהובלו פה אל מותם הם חלק ממנו. הנה הראל. ואני חלק מהם. שותפות גורל. הנה בתרבנאי. משפחה. יש מחר. וואי. טוב חברים, זה בוקר, השעה 7 בבוקר. הנה הבניין 9 שלנו. אוקיי, אין לי ידיים לצלם אז אני מצלמת ככה. הנה השקית, הנה התיק, ואז מאחור גם יש תיק. והנה רועי! אז יאללה, ניפגש. לא צריך, כמו שראיתם אתמול, לא צריך ממש לחתוך את הסלעים הגדולים האלה בשביל בית המקדש, אלא אבל... ביי לכולם. ממש קר פה. זה וידאו. וביי לכולם. טוב, שלחו אותנו עכשיו. לא, זמן פנוי. סבבה, ואנחנו עכשיו הגענו למחנה יהודה. כן, מחנה יהודה, זה ברור. אמרתי להם לפני. הנה דורי. הנה קיר, גלי, רולין. וניפגש. טוב, שלום לכולם. פה זה הכנסת. כן? כן. הנה מיראל, הנה טליה, הנה שון מאמיר, הנה טולין. היינו במחנה. נכון. לא, הם יודעים. וזהו. היי לכולם. אנחנו בכנסת, חברים. שלום. רגע. חבר'ה, אנחנו כמו שהתפלנו עכשיו בכנסת ישראל. נכון. עכשיו חברי הכנסת הם במליאה. כן. הם עושים הצבעה, לא יודעים על מה, אבל הם עושים הצבעה. יאללה. עכשיו תראי להם את זה, וואו, זה מטורף, זה נהיה מטורף. מטורף ברמות. למה אתה דוחף אותי אבל? אמא לה. אני צריכה לצלם את זה. מסר לקציני המאקו. לא, אנחנו אוהבים אותך בכלל. סיימנו את הסיור שלנו בכנסת. היה ממש מעניין וחווייתי לראות הרבה דברים שבגיל 16 בחיים לא חשבנו שנראה. ועכשיו אנחנו נראה לי אוכלים ואז מתארגנים להר הרצל. וראינו מלא חברי כנסת. טוב, אנחנו עכשיו סיימנו בכנסת ואנחנו בדרך להר הרצל. אז ניפגש. טוב, שלום לכולם. עכשיו אנחנו בהר הרצל. וואו, אני אכלתי את שלי. אכלתי 2. אוקיי, ואז נונה. אנחנו תראו, זה טעים רצח, אני תכף אעשה לכם ולוג. והנה תראי להם דיבתי. וואו. ויאללה, נאכל וניפגש. זה התחנה האחרונה שלנו במסע. לא, הולכים הביתה עוד מעט. עוד שעה וחצי. רוצה להגיד שלום לבלוג? שלום, גברתי האסירה, שלום. בגדולי האומה, קצת חזרה. הרצל, אני אוהבת אותך.
ממש לא, תעשה לנו ולוג. יש! נו. שלום חברים, תקעתי נוד הרגע. והוא אמר סייפטי. לא, תתחילי מההתחלה. שלום חברים, מה נשמע? אני לא רוצה לעצבן את אנה, אז אני אגיד לכם ככה. מה נשמע אמילי? אגיד לכם ככה, הגענו להר הרצל, תראו, כל אלה מושפעים שלי, חיילים שלי רואים המלמדים. רואים, תראו. חברים, חיילים שלי אלה, חיילים שלי. מה נשמע? כל אלה חיילים שלך? בוא. טוב חברים, סיימנו את הטיול. אנחנו בירושלים ובדרך לעכו. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליי, עלה עליו עכשיו, לך עליי, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל כאן.